שלום לכולם. בשני השיעורים הקודמים הסברנו לגבי כבוד שמיים, שממילא הוא גם מהו כבוד שמיים וממילא כיצד הוא משפיע על האדם. ועכשיו יותר נתמקד וניכנס לכבוד האדם. כמובן שאנחנו חוטאים, צריך להאריך בסדרה הזאת עשרות שיעורים, אבל מה שהרצון חושק, הזמן עושק. לענייננו. הכבוד, כבוד האדם. כך כתוב, כל מה שהשלמות הפנימית חסרה, כך אנו מחפשים חיזוקים מבחוץ. מה זאת אומרת? יש אדם שהוא דורש כבוד, כל אחד מאיתנו רוצה איזה כבוד מסוים, כבוד עצמי, הערכה שיש לסביבה כלפיו. השאלה, מאיפה אני צריך לקבל את החיזוקים ולדעת ולהעריך את עצמי? ישנם שתי אפשרויות לחזק את הכבוד האישי שלי. אפשרות אחת זה בעצם כל היום לחפש את הפידבקים של הסביבה, מה הם אומרים עליי, ואיך הם חושבים עליי, וזה בוודאי מאוד מאוד מנהל אותי, והדברים הם חמורים ויכולים להגיע לאובססיה כזאת של רדיפה אחרי התודה והסליחה ומה שאחרים יחשבו. אז שימו לב, אנחנו מצד אחד לא פח הזבל של אף אחד. זה שאנשים אומרים עליי דברים, בסדר, ברוך שאנו. מצד שני, זה שאנשים גם משבחים אותי, גם זה לא צריך לנהל אותי יותר מדי. זאת אומרת, אדם צריך לדעת לאזן בין הדברים. מה מציע הרב קוק בגאוניות שלו במידות הראייה? הוא אומר כך, קודם כל, תחזור אל עצמך. במקום לחפש את החיזוקים כל הזמן מסביב, תנסה ותעמוד על היתרונות האמיתיים שקמים בך. אותו כבוד אלוקים שהקדוש ברוך הוא חנן אותך בו. מתי אני מחפש כל כך הרבה חיזוקים? מתי שהנפש שלי היא במצב שפל? אז אני מסתכל לצדדים ואומר, מה הוא אומר עליי? ואיך הוא חושב עליי? ומה הם מסתודדים עליי? אבל אם אני עכשיו יודע באמת מהו הכבוד העצמי שלי, זאת אומרת, אני מתכנס פנימה, לא באוטיזם כלפי הסביבה, אבל באיזון. אני לא מושפע מהם יותר מדי, אני יודע את מקומי ואני עומד על מקומי. הרב קוק בהמשך אומר עוד איזושהי עצה. הוא אומר, לפעמים בן אדם מקבל כבוד מדומה, ולפעמים הוא גם מקבל אלבון שגם הוא מדומה. אז מה הוא יעשה? מעניין. הוא נקרא לזה לצורך העניין חוק שימור הכבוד. אומר ככה הרב קוק, זה אולי קצת ככה נוגע בסגנון רבי נחמן. כאשר אתה הגעת למקום מסוים וקיבלת כבוד שלא לפי מדרגתך, קח אותו, שמור אותו, והוא יזין אותך בשעה שאתה תעמוד במקום מסוים שבו יהיה לך אלבון. לא יודע אם זה בדיוק לשמור את הדברים האחד לשני, אבל בעצם מה שעומד מאחורי הסיפור הזה זה להגיד, כמו שאתה לא צריך להתפעל יותר מדי, וכמו שאומרים החבר'ה, לעוף על עצמך בשעה שאומרים עליך מילים טובות, כך גם בשעה שמישהו אמר עליך מילים פחות טובות, אתה לא צריך להיות כל כך מושפע וכל כך מושפל בעקבות מה שנאמר, אלא בעצם להיות מאוזן ולדעת שכמו ששם בכיבוד יתר היה משהו מיותר, כך גם באלבון יש, יתר יש משהו מיותר, ואז אזכה להיות בשביל הזהב ולדעת מהו הכבוד האלוקים האמיתי שנמצא בי. לסיכום, כאשר אתה מרגיש שאתה יותר מדי מחפש את את הכבוד שאנשים מייחסים לך והמילים הטובות שאנשים אומרים לך, במקום להמשיך ולחפש ולטור אחרי עינינו ולחפש עוד אנשים שיגיד לנו מילים טובות ולהיות משוגעים אחרי הדבר ובכך לצאת מן העולם, תשתדל להתכנס פנימה ולמצוא את הכבוד בתוכך, וזה הפתרון האמיתי. בהצלחה.